בעזרת השם אנחנו נמשיך את זמן התבוננות, כמו שאמרנו, כמו שראינו בשבוע שעבר, לפני שבועיים. כתב הרמח"ל בספר מסילת ישרים פרק ג' שהתבוננות שצריך לאדם להתבונן במעשיו צריכה להיות בשעת מעשה ושלא בשעת מעשה. היות ויש דבר ערב, אבל במציאות אינו מועיל ואדרבה מזיק. ויש דבר שאינו ערב כלל, אבל מועיל הרבה. לכן כשבוחן את מעשיו, אם הם טובים, אם טובים מהם, לא יבחן את הדבר בעצמו, אלא את התכלית שלו, אם זה טוב באמיתות, ולפעמים גם במעשה הטוב יש כמה נקודות לא טובות, כמפורט לכמן. אמרנו דוגמה, סתם דוגמה, אדם עכשיו רוצה לשתות קולה, טעימה, אז זה ערב, ערב, אבל זה לא בריא, זה מזיק, אין בזה תועלת, זה הרבה סוכר, הרבה בעיות. אבל צריכים לזבור את הדבר. אבל אם הוא יאכל עכשיו, דוגמה, איזה ויטמינים מרים, קלענה, אבל הויטמינים האלה מאוד בריאים לו לגוף, אז זה לא ערב, אבל מועיל מאוד. אז לכן אדם צריך לבחון את התועלת ולא את הערבות, כך אומר לנו הרב. ולכן הרב אומר, איך אדם מבחן את עצמו, אם הוא הולך לכל מקום, שהוא הולך, האם זה לתכלית טוב או לא לתכלית טוב. מדבר הרב דוגמה על, ראינו נסיעה לקברות צדיקים, יש כאלה שנוסעים לקברי צדיקים, שהם רוצים להתפלל, להבינו שבשמיים על קברי הצדיקים. אבל אחר כך הם נוסעים לטייל. אבל, והם מביאים הוכחות שמותר לטייל אחר כך. למה? הנה אותו אדם פלוני גדול, תלמיד חכם גדול, הלך לטייל אחרי קברי צדיקים. אומר, זה לא תשובה כלל. למה? כי ייתכן שאותו פלוני הורגל מכך מסיבות שונות. וכעת, אינו יכול להפסיק מזה. דוגמה, הוא היה צריך לעבור ולהתרים להחזקת המוסדות שלו, או שהוא היה בלחץ נפשי בתקופות, והוא היה חייב את זה. אז לכן אומר, אל תביא ראיה מזה. הוא מביא לנו עוד יותר, לפרטים יותר קטנים. אדם רוצה ללכת לקופת חולים, אז הוא אומר, אתה באמת צריך ללכת לקופת חולים, או שזה סתם להתעסק במשהו? איך תבדוק את זה? האם היית מוכן לשלם 100 לירות? 100 לירות, זה המטבע של הרב, כדי ללכת לרופא. כי מי שלא מוכן להוציא סכום כזה בעבור רופא, סימן שהוא בריא. מי שהוא חולה, מי הוא חולה, מי הוא שחולה ולא יסכים לשלם 100 לירות לרופא. ואלה רק דוגמאות. אבל דרך זה צריך לחשוב בכל מעשה שעושה, מה הסיבות שעושה. ולפעמים עצם המעשה לא כל כך נורא, אבל יש להתבונן מה מביא את האדם לעשות את המעשה הזה. אולי התאווה, וצריך לשמר מאוד מכך שהתאווה לא תשלוט על האדם. וגם בדבר שבוודאי מצווה לעשותו צריך להתבונן, כגון ביום צום, צריך להתבונן לשם מה צמים וחלילה לצום, ולחשוב כדרך שאומרים הרופאים שזה בריא למערכת העיכול שתנוח יום אחד. ופעם אמרו דברים כאלה לגאון רבי יוסף חיים זוננפלד זצ"ל. אמר להם, הרופאים אומרים למה צמים, ומבינים שכל המטרה רק לא לאכול. אבל למה דווקא בעשרה בטבת, ב-17 בתמוז וכו'. יפה מאוד, אז זה לא רק לשם רפואה, אם זה היה לשם רפואה, אז זה לא רק לשם רפואה, זה כוונה. אולי אדם גם, דרך אגב הוא אומר, זה גם טוב קצת להרגיע את המצב. להרגיע את המצב. בטח שיש. בטח. לא, הרב זוננפלד אמרו לו שהרופאים אומרים שהצומות הם בריאים. כאילו, אז הוא אמר להם, תשמע, הרופאים אומרים למה לצום בגלל הבריאות. אבל הם לא יודעים למה צמים דווקא בי"ז בתמוז, דווקא בעשרה בטבת, זה מה שאמר להם. זה לא לשם, כאילו, זה לא לשם. זה חמנה הורות קרוב. בטח. לא, הוא לא מפיק את התועלת. היה סיפור כזה, אחד סיפר לנו, רב אחד, שהוא נפגש עם אחד שהוא היה בודהיסט. דוקטור, דוקטור לבודה, לא סתם, דוקטור, יהודי. יהודי שידרדר, ידרדר, ידרדר, לא ידע כלום, לא שמע כלום. היה עובד עבודה זרה, כל הבית שלו היה פסלים. והבן שלו חזר בתשובה.
והוא רצה איכשהו להשפיע על אבא שלו, אז הוא הזמין את הרב הזה, הרב נחומברג, הרב נחומברג, הוא דיין. אז הוא אמר לו, לקח אותו אליו לבית, אמר כל הבית שלו פסלים, על שם מרחם. התחיל לדבר איתו ולהוכיח לו וזה וזה. בסדר, שמע אותו וזה, אחרי זמן, תקופה שהוא היה איתו בקשר, אמר לו, אני, אתה יודע משהו? היום כיפור הזה, יום הראשון שאני צם. היום הראשון שאני צם ביום כיפור הזה. אותו עובד עבודה זרה. כן. הוא אמר שהוא הולך לצום ביום כיפור הראשון בחיים שלו. אז אמר לו הרב, אז הוא אומר לרב, אבל אל תחשוב שזה בגלל הדת. בגלל שהרופאה אמרה לו שהוא חייב יום אחד צום לנקות, אז הוא אומר, יום אחד הוא יצום ביום כיפור. הרב אמר לו, אתה שקרן. אמר לו, מה? אמר לו, אתה שקרן, אני אגיד לך למה. למה בחרת דווקא ביום כיפור? למה בחרת? יש לך איזה עניין ביום כיפור. בלב שלך בפנים. ברוך השם, חזר בתשובה, שרף את כל הפסלים, הלך, הזמין ספרים ב10,000 שקל, ספרי קודש, מילא את כל הספריות שלו. המשיך להתקדם. כן, אתה רואה, זה נשמה של יהודי. היא רק מלאה באבק. זה גם הרי שהאדם אסור להתייאש עכשיו. אסור להתייאש. אדם מתדרדר. קדוש ברוך הוא אב הרחמים, יש לו סבלנות, סבלנות, סבלנות. ערך הפיים. ערך הפיים. ברוך אתה, ה' מלך העולם שהכול נברא. וכן בכל מצווה צריך לחשוב למה הוא עושה אותה. כגון שהוא הולך לבית הכנסת, למה הוא הולך? כשמנשק המזוזה, למה מנשק? תן לחכם ויחכם עוד. כל זה דורש עבודה במחשבה. וצריך לחנך את עצמו לזה שלא תהיינה המצוות כמצוות אנשים מלומדה, אלא שיבי תהיה השם לנגדי תמיד, ולדעת את מי אני עובד. ואם יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא ממעשי. כן, אז זה יכול, הלוואי שנזכה למדרגות כאלה. הרב אומר לנו שאם אדם יחשוב על כל דבר שהוא עושה, הוא הולך לבית הכנסת, למה אני הולך לבית הכנסת? בשביל להתפלל להשם, שהוא השליט של העולם. הוא הולך ללמוד תורה, למה אני לומד תורה? מה זה יביא אותי? יביא אותי לקיום המצוות, יביא אותי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, יביא אותי... אם אדם מנשק את המזוזה, למה אני מנשק את המזוזה? מה יש במזוזה? כל דבר שהוא עושה, רוצה לפצוע על הפת, למה אתה בוצע על הפת בליל שבת, שהוא מחכה לכולם עד שיתלו את הידיים, עד שיועילו בטובם לגשת לשולחן, בינתיים יחשוב מה זה לחם משנה, למה הקדוש ברוך הוא? אומר לנו הרב, התבונן על כל דבר. זה דורש עבודה במחשבה. ואפשר, ואשר לסוג המחשבה השנייה בשעת המעשה, למשל מי שרוצה לעשות חסד עם בחור שאינו מסוגל ללמוד טוב, עוזר לו, מעודד אותו, אבל לפעמים אומר לו איזה משפט כגון, מה, לא הבנת? וכדומה. הרי המעשה שלו טוב, אבל אינו חושב מספיק, וחוסר מחשבה יכול לגרום לנזק. אם אתה כבר עוזר, אז למה אתה מעליב את הבן אדם? אתה עוזר לו, תעשה את החסד שלך מושלם, למה תפגע בחסד שלך? תעליב את הבן אדם. או במקום שנמצאים שם אנשים עוללים ומפוחדים, והוא בא ומדבר עליהם תוכחות מוסר ומטיף להם על דרכיהם הרעים. הרי זה כזורק אבן למרקוליס, כי הם ידיחו וילעגו לו. ומה רע לדבר דברי מוסר לאנשים כאלו? הרי המעשה טוב, אולם חסר מחשבה. אז זה מה שאומר לנו הרב, אנשים שעוללים ופוחזים, מתנהגים בלצנות, הם דוחים כל מוסר. אז כמה שתוכיח אותם, כמה שתדבר אליהם, אין, הוא לא יקבל ממך כלום. אז הוא אומר, זה כמו זורק אבן למרקוליס. ולכן הוא אומר, המעשה טוב, אבל חסר מחשבה. הוא לא עושה אותו במקום הנכון. למה הוא כותב שזה כזורק אבן למרקוליס? בגלל שכתוב, כל השונה לתלמיד שאינו הגון, כאילו הוא זורק אבן למרקוליס. ככה הוא אומר פה בהגה. וכאמור, צריך לחשוב... גם אם אין המעשה שעשה על חשבון דבר אחר. למשל, היצר הרע נותן חשק במיוחד
לבין ישיבה לקיים מצוות, אפילו שאינם נחוצות כל כך. ואחר כך בסדרי הישיבה גורם לו רפיון מחמת עייפות. וכן לפעמים הולך לפדות שבויים בידי בשר ודם, או שבויים בידי היצר הרע, להשיבם להבינו שבשמיים, הוא מבטל לצורך זה זמן רב, וזה גורם הפרעה בלימוד תורתו וקיום מצוותיו. גם בזה צריך שיקול דעת, אף שזה חסד, אבל אולי קודם צריך לפדות את עצמו מהיצר הרע, כמו שכתוב, גומל נפשו איש חסד. כן, אדם צריך קודם כל שיהיה לו את הבסיס שלו, את הזמן של התורה שלו, את השעות שהוא לומד, את הזמן של יראת שמיים, אחר כך יוסיף עוד ויזכה את הרבים ויוסיף עוד לעשות דברים טובים. אבל לא יביא את זה על חשבון עבודת השם. מספרים על האדמו"ר מוויז'ניץ שהציעו לו בחג הסוכות ללכת לכותל המערבי. הסתפק ואמר, אתה בעוונותינו חרב מקדשנו. ואין מצווה לעלות לרגל אלא רק זכר למצווה. וכעת שאני יושב בסוכה אני מקיים מצוות דאורייתא בסוכות תשבו שבעת ימים. האם כדאי לבטל מצווה דאורייתא בכדי לקיים זכר למצווה? כך צריכים לשקול כל מעשה וכל דיבור. ובמיוחד אם רוצה לקבל על עצמו קבלות להתעלות בעבודת השם יתברך. יחשוב אם זה לפי דרגתו ומצבו בכלל ובפרט. כן, אם אדם עושה על עצמו קבלות שהן לא במדרגות שלו, עושה קבלות, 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 והן לא במדרגות שלו, אז הוא יכול חס ושלום לכבות את האש שלו, יקרוס, חס ושלום, יכול לקרוס. נוסף לזה, אומר לנו עוד, ואשר לסוג חשבון הנפש השני, שלא בשעת מעשה, אז זה בשעת מעשה. אבל יש לנו עוד חשבון נפש, אומר המסילת ישרים. מה חשבון הנפש השני? שלא בשעת מעשה. שיקבע עד בכל יום ויעביר לפניו את מהלך היום שעבר עליו. כיצד נהג בכל עניין ועניין. ובמיוחד בדברים שקשה לשים לב עליהם, כגון האם כשאמרתי מודה אני וכולי, הכרתי באמת בטובת הבורא התברך שהחזיר את נשמתי? כיצד בירכתי ברכות השחר בכוונה או לא? ובפרט שאדם קם אז משנתו וקשה לו לכוון. אם התפללתי את כל התפילה מההתחלה בכוונה ובתחנונים, מה עשיתי בזמן שנשאר לי מסיום התפילה ועד תחילת הלימוד? האם אכלתי לשם שמיים? איך למדתי בשעת הלימוד וכו' וכו'. בדבר שנוכח לדעת שהייתה לו חולשה בו, התבונן מה הסיבה הגורמת לחולשה הזו, וכיצד יוכל להיזהר לאבא, וייתן דעתו לתקן ביום המחורת, וכן על זה הדרך. אז מה יוצא כאן שהוא אדם ממש עושה לעצמו חשבון, ממש, זה נקרא חשבון נפש. החשבון הזה, זה, איך אומרים, מזיז את כל העסק. שאדם מתקן את העסק. אם אתה רואה ליקוי פה, אז אתה מתקן אותו. אם אתה רואה ליקוי פה, אתה מתקן אותו. אתה חושב איך אני אתקן את זה, איך אני אתקן את זה, ואז אתה ער לתקן את המעשים. אבל אדם שהולך כסוס שוטף במלחמה, עוד יום עובר, ועוד שבוע עבר, ועוד חודש עבר, הוא לא רואה כלום, הוא רואה רק מה לפניו, עושה ועושה. מה שהרוויח, הרוויח, אבל אין לו תיקונים. הוא יכול לחזור על אותה טעות שנים, לא לתקן אותה. שנים רבות להיות תקוע באותה טעות. אין לו תיקונים. זה סוג אחד שהרב אומר לנו של חשבון נפש, אבל יש גם את הסוג שאדם, אם הוא ילמד מוסר כל יום, אז הוא עובר על כל העבודה של השם במוסר. בספרי המוסר יש לנו את כל עבודת השם. במידות, בחובות, בהרבה דברים, כמו ספר רבנו יונה, שהוא גם מצוות הגוף וגם מצוות הלבבות. מה שאנחנו חושבים עליו, שאנחנו שרים בבסדר, לומדים ספר מוסר, מבינים שאנחנו שרים. זה כל אחד, זה כל אדם. חייב, הספרי מוסר, זה אור גדול ועצום. זה ממש מיישר את הבן אדם, מיישר אותו. אם אדם כל יום ילמד מוסר, הוא ירגיש את ההתעלות, את היראת שמיים, את ה... דוד המלך, דוד המלך הרג את היצר הרע שלו. מי יכול להגיד שהוא הגיע לזה?
מה? כן, זה... השם יצילנו. בפרט בדבר שאדם חלש. אם אדם חלש, דוגמה, יש לאדם גאווה. סתם דוגמה. אז ילמד על גאווה. ילמד על גאווה. אם אדם יש לו, לא יודע מה, עזות פנים, ילמד על בושה, על ענווה. כעס. כל דבר, אדם יתפוס. שמירת העיניים, יש ספרים על שמירת העיניים. כל בעיה שיש לאדם, יש... אבל גם ילמד מוסר כללי על כל המערכות שלו, על כל הזה. אמן, אמן. נוסף לזה, נהל חשבון גם בלימוד ובתפילה. בלימוד, מי שקשה לו לשבת במקום אחד ממושך בלי לקום, ינהל חשבון כמה שעות הוא מסוגל לשבת. וזה יעזור לו שיגרום לעצמו לא לקום עד זמן זה. ובהיפוך. הנה, שני אחרי נסביר את זה. ובהיפוך, מי שדיבור כבד ויושב שעות בלי לקום, גם הוא יעשה חשבון מנקודת דעת מבט שונה, כמה זמן הוא חושב בלימוד, ייתכן שימצא רק מעט מאוד מהזמן הוא שקוע בסוגיה. כן, אז הוא אומר לנו, יש לנו אדם שהוא, יש לו קפיצים. הוא לא יכול... נרבים, הוא לא יכול לשבת. הוא לא יכול לשבת. אז הוא אומר, איך הוא ינהל את עצמו? הוא יעשה לעצמו חשבון כמה זמן אני כן יכול לשבת. דוגמה, הוא יגיד, אני יכול לשבת 20 דקות רצוף. כן, 20 דקות רצוף, אין לי בעיה, אני יושב 20 דקות רצוף. אז מה יעשה? אז הוא לא יקום 20 דקות. הוא יקפה את עצמו, הוא אומר, אני מסוגל, זה מוטל עליי, אני 20 דקות לא קם. יושב 20 דקות. וככה לאט לאט הוא יקנה את קניין הישיבה. הוא אומר שיש עוד דבר רפור, עוד דבר בהיפוכו, דוגמה. יש אדם שהוא יכול לשבת שעות, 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 שעות. מול הספר אתה רואה אותו שעות, אבל אתה שואל אותו כמה זמן אתה מרוכז בסוגיה וכמה זמן אתה חושב על שוק מחנה יהודה ועל, לא יודע מה, על העבודה שלך ועל כל מיני דברים. מתוך השקידה שאתה שוקד. ככה הוא עושה חשבון. אז הוא אומר, גם זה יעזור לו להתרכז בסוגיות. הרב מטריד? בתפילה יש אדם שרק מתחיל תפילת י' ח', תפילת 18, וכבר חושב על דברים אחרים. ויש שלכל הפחות עד שמגיע לעבוד, ויש יותר כל אחד לפי דרגתו. גם כאן יעשה חשבון, עד איכן הוא מגיע בכוונת התפילה, והתקדם הלאה. סתם דוגמה, אדם שיש לו, זה הרב אומר לנו, קושי בריכוז בתפילה, מה יעשה? עכשיו, ברכת אבות, יש חובה להתרכז בה. כן, שיצא, אם לא, הוא ממשיך את התפילה, אבל זה לא עולה לו, כמו שצריך. זה לא, השם ירחם. אז לכן הוא אומר, ברכת אבות לפחות אדם מתרכז, כל מילה, נכון? משתדל. אז יוסיף אחרי ברכת אבות את מחיי המתים. כן, מחיי המתים. לאט לאט תקנה את זה, יגיד עד פה אני יכול להתרכז, ימשיך הלאה, אתה קדוש. ככה כל, ואז לאט לאט תקנה ריכוז בכל התפילה. כך אומר לנו הרב. שלא תחשבו שאני במדרגה הזאת, אני רק קורא מה הרב אומר לנו. הלוואי שנזכה. אנחנו לומדים ביחד. הלוואי שנזכה. תרודים, אבל צריך. הרב אומר לנו איך לקנות את זה. מה? לא, זה הרב אור לציון. הרב בן ציון. הרב בן ציון, אבא שעות זצל. אמן. מי שחי חיי שגרה אינו יכול להתעלות. והחיים שלו מתבזבזים, כמו בעניין מגורים. כמו בעניין מקום מגורים. היו משפחות טובות שמחמת שנמשכו אחר השגרה, שראו הרבה הולכים לגור במקום פלוני, הלכו אחריהם, ולא שמו לב שהסביבה לא טובה. ובר מינן בניהם התקלקלו. וכך גם בשאר נושאים נזקי השגרה רבים. לעומת זאת, מי ששם לב, בימים מועטים מנצל הרבה וחייו ארוכים. אז לכן, אם אדם יתבונן על כל דבר שהוא עושה וישקול אותו במוזני פלס, אז הוא ירוויח רווחים גדולים מאוד. במעט התבוננות, הרב אומר, רק טיפה תהיה ערני,
אתה תרוויח. טיפה האדם יהיה ערני, אתה תרוויח. אחד אמר, חבר שלי סיפר לי לפני כמה שנים, הוא אמר לי שהוא פגש יהודי שהוא הכיר אותו, הוא אמר לו שהוא זכה הוא ביקש בקשה לדירה. ביקש בקשה לדירה. מהמיגור, המיגור, נכון? הוא קיבל... עמידר. אז הוא קיבל איזה דירה, הוא קיבל דירה באיזה רחוב. הוא אמר לו, הוא מצטער על היום הזה, למה? הוא אמר, הוא הגיע לרחוב הזה, גר שם, אומר, כל הילדים שלו ירדו מהתורה. כי האזור הזה היה בלי עירת שמיים. הוא אמר, הוא היה מוכן לשלם ולעבוד ולהישאר במקום שהוא היה גר בו, העיקר לא להפסיד את החיים, את ה... בכבוד גדול. פה בתור יבוא, שסבירו משפיע. אין ספק. הרמב״ם. זה גרור, זה שם כוח. חזר גרור.